מסקה כל הדרך מול ווילסון, מוציא את הכדור הזה החוצה, בן שימול, אין הרבה זמן על שון 24, תומס עושה את הנקודות. לא מבשרות דברים אופטימיים, לא לפחות מבחינתו של הקרנף, ככל הנראה לא יחזור לשחק עוד העונה בזמן שמאיר טפירו, כל היית השלושה הראשונה במשחק, תומס רוצה את זה מול טפירו, וקולע את סל השדה הראשון שלו במשחק, ואנחנו עם 10-8. מחצית הראשונה הזאת, בינתיים טפירו. יכול לקחת את הזריקה, מעדיף את השלשה של גרוץ בפינה שנכנסת. איפה הוא היה עכשיו? שיש לו 5 נקודות עם 2 מ-7 מהשדה, והנה סל ראשון של אשדוד בחצי השני. זריקה, זה היה פיק אנד רול לבד, לא מוסרים לו, הם מעדיפים להשתיר שלשות. דרייב טוב עכשיו שרוב מחוץ לקשת, שבמזל לא פגע באחד מהאוהדים הצעירים של נס ציונה. יושבים שם אחורי הסל, וטפירו עכשיו עם סל שני כבר הרבה אלה. איזה כדור של מאיר טפירו. למה שניים אבל קופצים עליו? נכניס פנימה לתומאס. טפירו בא לעזור תומאס עם הסטאפבק הזה, וקולע. חצנס, לא עשה הרבה במחצית הראשונה. והנה כדור פנימה כמו שצריך, מיטשל וואט מסתובב. 28 זריקות, זה גם השפעה שקרייג סמית לא נמצא. וואו. ללכת לסל, ממהרים לקחת שלשה וזה סל צד שני. זה נגיד לך שהוא לפחות עוד פעמיים כאלה. איזה יופי של כדור, יאללה, איזה יופי. גולס לגוץ. ונזכיר, משחק קודם, זיבו שנדי. ווילסון. מקדימים את זמנם. 12 שניות וחצי לסיום, טפירו, עם האוט, וואט, אין זמן, חייב למהר, לוקח את השלשה. יואו! הנה האוט, ריבון הולך למיטשל. אין פסיק זמן לדעתי לנס ציונה, תומס מחתיקה את הזיקה השנייה, זה לא משנה. וואט נעצר בעבירה מהירה, 4 שניות. כדור ראשון, סוף סוף נכנס. אני קולע את כל השליש. וואט מחתיק בכוונה לעצמו, ו... מאבד את הריבאון. וואי וואי וואי. לתת כאן עוד שלשה אנד וואן. טפירו אפילו לא זורק, לוקח את זה מהחצי והמשחק הזה נגמר. 79, 75 למכבי אשדוד.